עורכת הדין ירדנה גילמן בת ה-62 מתל אביב מונתה בידי בתי המשפט לענייני משפחה ברחבי הארץ כאפוטרופסית לכספים של חולי נפש לוקים בשכלם או קטינים שבית המשפט ביקש ממנה לגונן על כספם מפני פעילות הנובעת מחוסר שיקול דעת המאפיין אותם במצבם. גילמן כך מתברר בעזרת בן זוגה יהושע שאול שנפטר בינתיים גנבה מהחסויים למעלה משבעה מיליון שקלים שהפקידה אותם בחשבונות פרטיים, משכה בעזרת כספומט ואף מכרה פעמיים דירות השייכות להם ונהנתה מהתמורה. בפרשה נאשמת גם מירב לוי זייט, בת ה-54 מתל אביב, שסייעה לה. גילמן גם הצליחה לקבל הלוואה בהונאה ולקבל כך במרמה עוד 700 אלף דולרים. משהתברר לה כי האפוטרופוס הכללי חושד בה, נמלטה לגואטמלה, וכששר הפנים אלי ישי ביטל את דרכונה, היא נאלצה לשוב לישראל ונעצרה לפני כשלושה שבועות. התובע במשפט, עורך הדין מנחם מזרחי מפרקליטות מחוז תל אביב, מבקש להאריך את מעצרה עד תום ההליכים נגדה.